יואב גרשון? כן. אני צריך לקרוא לי וונדר וונדר? כן. גוני שפר הוא גיטריסט, שרואי כתובו מנגן לנו בס. שזה כבר אומר שזה אופקים פתוחים. זה נדיר שאני הולך לבצע שיר כזה, ואת השיר שאחריו, עם נגן גיטרה. נגן גיטרה שעושה שירים מהסוג הזה, אם הוא לא עושה אותם מדהים, זה נשמע כמו רעש. וגוני נתן לנו פה ביצועים חבל על הזמן. אני הספיק לי. צריך עוד אחד בשבילכם, אבל אני הספיק לי מהבחור הזה. הוא אמר את שלו. אוקיי. שמעתי אותך לסוף, אבל אם את רוצה עכשיו, אני קוראים. פנים? איירן? אני על הגיטרה. לא מאתר. תגידי וואן טו. לא, אני צריכה מטרה זה פה. יאללה, גוני!